ברוכים השבים, נלמד עכשיו עוד שתי נוסחאות. במובן מסוים, הנוסחה הזו היא די מובנת מעליה. אבל לא להילחץ אם היא לא ברורה. היא תובן לאחר התעמקות מה. מומלץ מאוד להתנסות בה כמה שיותר כי כך לומדים אותה. לחיים ולא רק לבחינה הבאה. מה שחשוב זה לא הציון, אלא להבין מתמטיקה והיכולת ליישם ולפתור בעזרתה בעיות בהמשך החיים. לכן אבא נתרכז בנוסחה הבאה. אם יש לנו A כפול הלוגריתם על בסיס B של C, כן? A כפול כל זה, זה שווה ללוגריתם על בסיס B של C בחזקת A. כל זה בסוגריים, כן? מרתק. אבל נראה אם זה מסתדר. לדוגמה, שלוש פעמים הלוגריתם על בסיס 2 של 8. אז זה אותו דבר כמו לוגריתם על בסיס 2 של 8 בחזקת 3. מה? שני המשפטים זהים. זה אותו דבר כמו ש... רגע, נתעמק ורגע ונבין. נתחיל במשפט הזה. שלוש פעמים לוג על בסיס 2 של 8. הסיבה שבגללה הססתי לשנייה היא כי כל פעם שאנחנו רוצים לפענח משוואה, אנחנו אוטומטית רוצים להשתמש בחוקי החזקות והלוגריתם. ננסה להימנע מזה הפעם. אבל נמשיך. מה זה? 2 בחזקת מה שווה ל-8? בחזקת 3. אז יש לנו כאן זה 3, ואז 3 פעמים 3. אז הדבר הזה צריך להיות שווה ל-9. אם זה שווה 9, אז ראינו שהטענה הזאת נכונה בדוגמה הזאת. אני יודעים בכל הדוגמאות, לכן כדאי לראות ההוכחה בסרטים הבאים. אבל אנחנו מקדימים את המאוחר. כרגע, הכי חשוב להבין איך להשתמש בה. כמה לדוגמה זה 2 בחזקת 9? זה הולך להיות ספר גדול. התשובה היא 512. כי אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם ראינו ש-2 בשמינית זה 256. אז 2 בתשיעית זה כפול 2, כלומר 512. כן, 512. אז אם 8 בשלישית זה 512, הצלחנו ליישם את החום כאן, נכון? לוג על בסיס 2 של 512, שווה ל-9. כמה זה 8 בשלישית? 64. 8 בריבוע זה 64. 8 בשלישית זה 64 כפול 8. 4 כפול 8, 32. הנה 64 כפול 8, זה 512. הצלחנו. דרך נוספת היא להגיד ש-8 בשלישית שווה ל-2 בתשיעית. איך נדע זאת? ובכן, 8 חזקת 3... נכון? שווה ל-2 בחזקת 3 בחזקת 3. פשוט שכתבנו את ה-8, ואנחנו יודעים מן הכללים שלנו, כי המשוואה הזו היא כמו 2 בחזקת 9. למעשה, החוק שכעת השתמשנו, שלפיו אם יש לנו חזקה המועלה בחזקה, אז אפשר פשוט להכפיל את המעריכים. חוק זהו הבסיס לחוק שאנו לומדים עכשיו. אבל לא נתעמק בזה במצגת הנוכחית. יש וידאו נפרד שמוקדש להוכחת החוק, מומלץ לראות אותו. הנוסחה הבאה של הלוגריתם שנלמד, אשר אחריה נעשה חזרה על הכל, כנראה הנוסחה הכי שימושית אם אתם מכורים למחשבון. יש כאלה. נראה כרגע מדוע. הנוסחה היא לוג על בסיס B. לוג. על בסיס B של A שווה ללוג על בסיס C של A חלקי לוג על בסיס C של B. מדוע היא שימושית למחורי המחשבון? נדמיין את משה, הולך לכיתה ולפתע יש מבחן. מורה אומרת שניתן יהיה להשתמש במחשבון, ובעזרת המחשבון, משה רוצה לגלות מהו הלוג על בסיס 17 של 357.
שמתבלבל לגמרי עם המחשבון, וכיצד לחשב. בו את לוג 17, כי אין כפתור של לוג 17 במחשבון. סביר להניח, או שיש כפתור לוג, או שיהיה במחשבון כפתור לן. כדי לדעת שכפתור הלוג במחשבון הוא לרוב על בסיס 10. וכפתור לן הוא לוג על בסיס E. והוא אה שאינם מכירים את E, אל דאגה, זה משהו כמו 2.71, זה מספר מדהים. אנחנו נדבר עליו במצגת אחרת. כלומר, ישנם רק שני בסיסים במחשבון הבסיסי. לכן אם משה רוצה לפענח לוג על בסיס אחר, הוא ישתמש בחוק הזה. גם אם אנחנו נהיה במבחן, נוכל בביטחה להגיב על מה שנשאלנו. תצטרכו כמובן להחליף לצבע הצהוב, כדי להיות כל כך בטוחים, לוג על בסיס או של 10 או של E. זה אותו דבר כמו לוג על בסיס של 10, של 357 חלקי לוג על בסיס 10 של 17. נקליט 357 על המחשבון, תגיד דיג דיג דיג, נלחץ על כפתור הלוג, נקבל מספר קשקושית דגה דגה, ונשמור אותו. ננקה את המסך, אחר כך נקליט 17 מחשבון, נלחץ על הלוג, עכשיו פשוט מחלקים את המספרים, מקבלים את התשובה. אחלה חוק עבור מחורי מחשבונים. שוב, לא ניכנס כאן לעומק הקורה, הנוסחה הזאת שימושית ביותר, אבל היא מעין נוסחה טכנית. היא לא ממש בנויה על חוקי החזקות. כדי להבין את הנוסחה האינטואיטיבית, כדאי להתעמק מעבר להסבר הפשוט שיש לנו כאן, בווידאו אחר בהמשך. בכל מקרה, מכל הנוסחות שלמדנו, זוהי השימושית ביותר ביום יום. כנראה תשתמשו בה מתישהו. לוגריתם הם כלי שימושי מאוד. נעשה עוד מספר דוגמאות. נשכתב קודם כל מספר דברים בצורה פשוטה. אם אנחנו רוצים לכתוב את הלוג על בסיס 2 של השורש של 32 חלקי שורש של 8. אוי ואבוי, זה נראה קשה. איך נוכל לשכתב את זה בפשטות וללא בגן? בואו נחשוב על זה כך. זה למעשה אותו הדבר כמו, כדאי לזוז אנכית, אופקית, אנכית. זה כמו לוג על בסיס 2 של 32 חלקי שורש של 8 בחזקת חצי, נכון? אנחנו יודעים מהנוסחה השלישית שלמדנו, שזה כמו חצי כפול הלוגריתם של 32 חלקי שורש 8. לקחנו את החזקה והפכנו אותה למקדם של המשוואה. את כל זה למדנו בתחילת הוידאו. עכשיו יש לנו כאן שבר לא פשוט, נכון? לוגריתם של 32 חלקי לוגריתם של שורש 8. מה עשינו? אפשר להשתמש בנוסחה אחרת שלמדנו. נשאיר את החץ בחוץ כרגע. המשוואה תהיה זהה לסוגריים. לוגריתם על בסיס 2 של 32. פחות, נכון? כי יש לנו פה שבר. חילוק, פחות לוגריתם על בסיס 2 של שורש 8. ברור? הבה נפתור. יש לנו כאן שורש, שזה כמו להגיד שיש לנו חצי כפול לוג על בסיס 2 של 32, פחות שורש של מונה זה, שזה כמו חצי כפול לוג על בסיס 2 של 8. למדנו את הנוסחה הזאת בתחילת המצגת. עכשיו אפשר לפתוח סוגריים. חצי לוג על בסיס 2 של 32 פחות רבע, נכון? רבע, כפנו חצי בחצי, פתחנו רבע כפול לוג על בסיס 2 של 8. לכן יש לנו 5 חצאים, וכאן 3 כפול רבע פחות 3 רבעים. זה 10 רבעים פחות 3 רבעים, זה שווה ל7 רבעים. הגענו לשוב, לשבר מדומה, ואפשר להמשיך, אבל זה מספיק לפעם.
נתראה בקרוב.